מפרץ אילת, פנינה בקצה המדבר, מפרץ המבורך בערכי טבע ייחודיים, זהו יעד תיירות מועדף לתיירים מהארץ ומהעולם, ומהווה עורק חיים לתושבי אילת. מפרץ אילת היפה ונופי שוניות האלמוגים מתכסים אט אט בתוצרי השפעת האדם. שומרי המפרץ הם בני נוער מאילת ויישובי הערבה הדרומית, המתנדבים בשנים האחרונות לשמור ולנקות את הסביבה ואת הים. במסגרת התנדבותם, שומרי המפרץ מבטאים צלילות ניקיון, שמטרתם לסלק את ההשפעה משוניות האלמוגים וקרקע הים. במהלך השנים, במבצעי הניקיון, הוצאנו מקרקע הים עשרות אלפי כוסות, צלחות, בקבוקים, שקיות פלסטיק ופחיות שתייה, כל אלו השפעת האדם ומקומם אינו בים. צלילות ניקיון אלו מלווים בהסברה לקהל הנופשים בחופי הים. בשיחות על הקהל מסבירים שומרי המפרץ על אחריותו של כל אחד ואחד לדאוג להשפטו ולשמור על יופיו וניקיונו של מפרץ אילת. נוער שומרי המפרץ מבקש את עזרת הציבור לגייס את ההון הנדרש להמשך צלילות הניקיון ופעולות ההסברה. אנחנו שואפים להמשיך את המסורת ולבצע פעילות זו גם לאורך שנת הלימודים הקרובה. תודה לתמיכתכם. In an octopus's garden, in the shade.